הלו, מה, רגע, שנייה, לא מוכן, אמא, רגע, שנייה, לא תקח לה! מדמון, תרגע, בלי לחץ, יש לנו פסיכולוג במיוחד בשבילך. אז תספר לי, מה הבעיה? לא יודע, אמרו לי פשוט תבוא לפסיכולוג, כולם מדברים איתו. אתה ממשיך להאשים את הסובבים ממך. אולי זה בגלל הפיצול אישיות שאתה חש? אין לי פיצול אישיות. יש לך פיצול אישיות. יש לך פיצול אישיות. יש לך פיצול אישיות. לא, לך יש פיצול אישיות. יש לך פיצול אישיות. לא, לך, לא לי. יש לך פיצול אישיות. לך יש. לך יש. לך יש. לך יש פיצול אישיות. לך. לך. לטיפש לך פיצול אישיות. החתיכת פיצול אישיות. יש לך פיצול אישיות. לך פיצול אישיות. פטר סומו, תגיד לי, מה זה האקדח הזה? תגיד לי מה, אני צריך להגיד לך, מה זה שטויות האלה? מה זה היית הכחול הזה? תגיד לי מה, אתה פסיכופת? מתנהג כמו ארס ומאיים. למה ככה? אתה ראית אותי? אני בחיים שלי לא יכולתי להם אף אחד. אני בעצמי, אני מפחד ש... נגיד, פתאום אני, פתאום יוצאים בטרקפנובה. אז אחרי שטל נרגע, נעבור לכתבנו בשטח. מי שבאמת פועל בשטח, אלו סוכננו החשאים. מלחמה. מלחמה לעולם לא משתנה. מלחמה השתנתה. השתנתה? המלחמה לעולם לא משתנה. זו מלחמה. כן, לא, כן! ניק, מה העניינים שלך? כולם חפשים אותך, יש מלחמה בחוץ. בוא. שוב פעם אתם ממצאים לנו משימות קטע שלנו מה לעשות? האמת שהפעם לא, סוף סוף הגיעה משימה חדשה. היי, קין, מה קורה כפרה? אל תקראו לי בשם הפרטי! דנה, גיא, ניק, יש לנו משימה חדשה בשבילכם. אנחנו צריכים שתפלשו לבסיס הסודי הזה שם. איזה? זה לא משנה כרגע. הנה הקורדינציות שלו. ותוציאו כל סוד שתמצאו. המידע הזה מאוד חשוב וחיוני לנו. כן, כן, המפקד. אמרתי לא לקרוא לי בשם הפרטי. כן, המפקד. די כבר! מה, מפקד? מה? תי! מה נראה לכם שאתם עושים? אנחנו קוראים אותי לקבל משימה. איזה מודיעין? הבאתי לכם את המודיעין ביום שלישי. והיום יום רביעי! לוקח זמן לאבד את המידע. שלישי שעבר. שמע, אנחנו קצת מוגבלים. רואים, ואתם לא תהיו יותר אם לא תסיימו עם זה כבר. אל תדאג, אנחנו נבצע עכשיו את המשימה. כן. בסדר, בהצלחה. כן, המפקד! אל תקראו לי בשם הפרטי. אחי, מה יש לך? נחזור לכתבנו בשטח. כן, כמו שניתן לראות בשטח, הרחובות ריקים, הסמטאות כולם שלו, שובו לבדו. האם יש התפתחויות בשטח? כן, אבל אסור לי להגיד, אז אני ארמוז רק שבלבזור התפתח לבולדוזר שמעיף את הדברים בשטח, כמו שאסור לי להגיד, אך ניתן לראות ממש כאן מאחוריי. תודה רבה לך, נחזור אליך בהמשך. אנחנו בעיצומו של החופש הגדול, וליאור כתבנו. הלך לחפש השלמת הכנסה. במהלך חופשת הקץ, בני נוער רבים מחפשים עבודה. אז שלחו אותי לכאן כי גם ככה אני עושה פעם לאולפן. יאללה, בואו נתחיל. בואו כבר! מה אתה עושה? פשוט, ילד בכיתה א', ככה, מרימים, וזה נמשך לבד. אתה לא מבין? הצלחתי. בוא נכבוד. יאללה, נספור לך ברצפה! היי! רוצה מלח עם השתייה? סוכר? פלפל. צונה. לא, רק... קופת צדקה? לא, רק... ביה, גלידה. לא. קחי שתי קופי שתייה ואת מקבלת גלידה חשבונית. לא, אני לא אוכל גלידה. גלידה, את קונה 10 גלידה, מקבלת שתייה ב7 שקל. לא. שתייה בשבע שקל, גלידה בעשר.
וואי, איזה חום היום. תגיד לי, מה אתה שפוי? הלו! אה! מה לא עושה? חם. חם? יש לך חום, לא חם. מה חם? נחזור לכתבנו בשטח. מה קורה איתך? פשוט, יש פה איזה חמאסניק, פשוט ראינו עוד שנייה. אני כבר איתכם. טוב, אז ניפרד לשלום מהכתב שלנו ונקווה לבשורות טובות עוד הלילה. ואפרופו לילה, מדמון וליאור הלכו לבלות את הלילה בבריכה. ומסתבר ש... תראו בעצמכם. אקסם! טוב, שלום, אני נמצא כאן עם ליאור השינצ'ינית שלנו במעלה אדומים. מה אתם עושים פה בבריכה? מה יש כאן? כחלק מכל אירועי הקיץ, יש לילה הלבן בבריכה. מסיבה מטורפת והבריכה פתוחה לכל בני הנוער, בגילאים נפרדים כמובן. כדאי להגיע, אנחנו מאוד נהנים פה. הגענו לסיומה של עוד תוכנית של בליפ. אם יש לכם טענות, בקשות, מענות, כל דבר, ניתן לפנות אלינו בדף הפייסבוק. או לשלוח נדר אלינו וניפגש בתוכנית הבאה של בליפ! או, היי ביי!